לדבר, כי אתמול התחיל ככה ממש הסלמה בדרום ובירושלים, והיה המון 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 רקטות נשלחו לעבר ארץ ישראל, משהו כמו 150 רקטות, משהו מטורף ביממה סך הכל. אז היום ביטלו לנו לימודים, כולל גוש דן, ואני מגוש דן, אז אין לי לימודים היום. ואיתן נשאר לישון אצלי, כאילו מאתמול היום, בלי קשר לזה שידעתי בכלל שאין לנו לימודים, כי לאיתן אין כל כך מרחב מוגן, כאילו יש לו מרחב מוגן, אבל הוא צריך לרוץ למרחב מוגן, ועדפתי שישן איתי, וכאילו לי יש ממד בבית, אז ככה זה יותר בטוח. וזהו, אז החלטתי שאני אצלם לכם ככה ולוג, כי גם ממש רציתם שאני אצלם לכם ולוג יומי, כי אתם ממש אוהבים את זה. אז קמנו עכשיו, ראיתם, סידרתי קצת דברים מאתמול, כי היה אצלנו חברים. ואני עכשיו אתחיל להכין אוכל, איזה ארוחת בוקר אני אכין לנו. אני עוד צריכה לתת לי סטייסי, אני מנסה לשכנע את איתן שייצא איתה. ובסביבות 1:30 ככה יש לי כמה סידורים, אז אני אקח אתכם איתי. וזהו, נראה איך מתקדם היום. קצת מלחיץ את האמת, כי כבר הבוקר היה כמה עירותים, אבל הכל טוב, זה עוד לא הגיע לאשדוד, אז זה עוד לא הגיע לגוש דן, כאילו לבת ים, כאילו בת ים, ראשון וצפונה, אז אני ממש מקווה שזה גם לא יגיע. ובאמת הלב שלי איתכם עם הדרום וירושלים, כאילו באמת, תהיו חזקים, תשמרו על עצמכם, אל תצאו מהממד, כי נראה לי שזה לא כל כך, כאילו פשוט תעבירו מלא זמן בתוך החדר ממד, כי פשוט אתם, אין לכם זמן, ועד שתרוצו, ועד שזה זה המון לחץ, אז כמה שיותר תהיו במרחב מוגן. וזהו, נקווה שיעבור עלינו יום מבורך ושקט, ושאף חייל מארץ ישראל לא ייפגע חס וחלילה, ושנסיים את ה... אני אפילו לא יודעת ממה זה נות... כאילו, אני יודעת ממה זה קרה, אבל פשוט הזיה, שזה ייגמר בלי פצועים, בלי הרוגים, כמובן מצד ישראל. וזהו. אני אוהבת אתכם, ובואו נמשיך ביום שלנו. טונה ופנקקים ולחם, ועשיתי לעידן כזה ביצה אלומה. היה לך טעים, נשמה? איתן? היה לך טעים? טוב, יצאתי עכשיו מהבית, אני הולכת למספרה, יש לי תור לעשות ציפורניים ולייזר. האמת שאני ממש ממש לחוצה, כי היה מלא רקטות, היה המון שיגורים לכיוון, יותר לכיוון המרכז, וזה כבר מלחיץ אותי, כי היה זקות באזור ובאשדוד, שזה שמיעה מפה, ואני פשוט הולכת בטיילת ואני שומעת המון בום, כאילו של ממש שומעים בומים מאשדוד, כי אשדוד זה ממש פה נמל אשדוד. אני מקווה שלא תתפוס אותי אזעקה בדרך. אני משתדלת ללכת ליד הבניינים, שמקסימום אני אכנס לאיזה מרחב מוגן. וזהו, אני באמת מפחדת. ואני אדבר איתכם שאני אגיע למספרה. טוב, הגעתי לנסטוש, נעשה ציפורניים עם הרגליים, וברוך השם לא תפסה אותי אזעקה. יופי, זהו. טוב, עכשיו עברתי לעשות לייזר. אני עושה לייזר אצל לידה, היא נמצאת במספרה של ההורים שלי, אני אשאר לכם פה את האינסטגרם שלה, אם אתם מעוניינים תפנו אליה. יש לה מכונה, באמת, רגע, אני צריכה לשים משקפיים, יש לה מכונה ממש ממש חדשנית שלא מרגישים כלום, תגידו, הנה, אני יושבת עם דברת אתכם, לא מרגישים כלום,
וזהו, איזה כיף. הגעתי הביתה, סוף סוף ההוספרה, עשיתי לייזר כל הגוף. רציתי קצת לדבר איתכם על זה, כי כל הזמן אתם שואלים אותי ואני לא עניתי לכם על זה. אז אני עושה לייזר, זה טיפול שני שאני עושה אצל לידה, זאת מי שתיארתי לכם מקודם. בעצם יש לה את המכונה הכי חדשה, והיא לא מחליבה בכלל, וגם מבחינת שיזוף היא מאוד מתאימה לי, כי אני בן אדם שמשתזף וזה מוגבל במספר ימים בודדים ולא כמו שבוע או משהו כזה. באמת מכונה מטורפת, ובגלל זה אני החלטתי לעשות אצלה. זה טיפול שני, אני רואה תוצאות, באמת אני ממש רואה שהשיער שלי פשוט ידלה לי, פשוט חצי מהשיער איננו, וטוב שכך. ואם פעם הייתי מגלחת כל יום, יומיים, וכבר היה לי קוצים, אז פה לא, פה כאילו אני יכולה ללכת שבוע ולא להתגלח ואין לי כלום, אז זה ממש ממש מגניב. זה לגבי הלייזר. זהו, אני עכשיו הולך להכין עוגה לאנה, לדודה שלי, יש לה מחר יום הולדת, היא חוגגת יום הולדת. אני עדיין לא יודעת מה אני אכין לה, אני גם רוצה ללמוד קצת. וזהו, זה היה הסרטון להיום. מחר יש לאנה יום הולדת, אז אולי אני אעשה עוד ולוג ככה אם ניסה לאנשהו. אני מחזיקה אצבעות בלב שלי עם הדרום ועם לוד ועם ירושלים, עם כל הארץ, באמת. מה שהולך בארץ זה מזעזע, ואיך ששאר העולם וסלבים בעולם מצדיקים את הצד של המוסלמים, זה גם הזיה, אבל כל אחד עם הדעה שלו, אז עצוב, עצוב לראות את זה. וזהו, אני ככה ממש לחוצה ומפחדת וחושבת על זה כל היום, כי אנחנו ממש גרים על הים וכל היום טסים פה מסוקים לכיוון כיוון הדרום. והלוואי, הלוואי, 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 אמן, שאלוהים ישמור על כל החיילים ועל כל האנשים. כבר יש שתי נפגעים, יהיה זכרם ברוך. וזהו, מצב קשה, ואני מקווה שהוא יסתיים כמה שיותר מהר. וזהו, אז אנחנו ניפגש פה מחר, יום ככה לא לפה ולא לשם, ממשיכים שגרת חיים, אבל מצד שני כאילו המדינה עולה באש, אבל זה המציאות לצערנו. וזהו, אנחנו נדבר בסרטון הבא. אני אוהב אתכם המון המון המון, והלב שלי איתכם. תישארו חזקים, תישארו בממד. אם אין לכם צורך לצאת מהבית, אל תצאו מהבית, תשמרו על עצמכם ואל תלכו למקומות שאין להם, שאין בהם מקום מוגן. זהו, אני אוהב אתכם המון המון המון, וזהו, נפגש בסרטון הבא.